תכירו, זה אייל. אייל לא מזמן חגג יום הולדת 10. האישה דואגת משמאל זו רוני, אמא של אייל וחברה של אבא שלי, פאפה אוסקר. כבר בגיל מוקדם הבין אייל את הדברים החשובים בחיים. אייל מומחה בקרב בני גילו בתחום הרובוטיקה. בנוסף, אייל מנהל פורום באינטרנט לבניית לגו. שלום, היום נלמד איך להכין שירותים מלגו. זה ג'קסון, הכלב של המשפחה, שזוכה ליחס חם ואוהב. אייל, יש לו פרצוף של עזבו אותי מהשטויות שלכם. Stop the things you do.